היי, אני איריס מאיוטה, ואנחנו נלמד היום לסרוג נעלי בית בדגם מרוקו שלנו. הנעליים מתאימות למידה 36 עד 38. אנחנו מתחילות עם טבעת הקסם. למי שלא יודעת לעשות טבעת קסם, יש לנו סרט בסרטון ביוטיוב שמסביר יפה איך עושים טבעת קסם. אנחנו מתחילות עם ארבעה חצאי עמודים לתוך הטבעת. אני עושה את זה קצת רופף כדי שיהיה לי קל לעשות את הסיבוב הראשון או השני, שכשאני אצטרך להיכנס בתוכם. אני מושכת את החוט הקצר וככה הטבעת נסגרת לי, לכן היא נקראת טבעת קסם. ואני מתחברת, אני סוגרת את הסיבוב שלי לתוך החצי עמוד הראשון שעשינו, שזה בעצם אבי הזה. עין שטוחה, עין לעלייה, ואני נכנסת לאותו המקום של העין לעלייה, שזה זה. ועכשיו אני אעשה שני חצאי עמודים באותו המקום. אני רוצה קצת להרחיב את הסיבוב הזה. שני חצאים באותו מקום, עשיתי פה שניים, עוד שניים באותו מקום, עוד שניים באותו מקום. אני אמשוך קצת חוט. עשיתי כבר אחד, אני עושה עוד אחד. עוד שניים באותו מקום. וביחד צריך להיות לי 8 חצאי עמודים. אני סופרת, 1, זה הראשון, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אני צריכה לסגור עכשיו את הסיבוב שלי שוב. העין השטוחה והעין לעלייה לא נחשבות, כי הם לא חצאי עמודים. אני סופרת רק חצאי עמודים, אז אני מדלגת על שתי העיניים האלה, ונכנסת לוי, זה וי, כי יש לו צורה של וי. אני נכנסת לחצי עמוד הראשון, סוגרת בעין שטוחה, ושוב עולה עין לעלייה. עין לעלייה נותנת לי גובה. עכשיו הספירה שלנו קצת משתנה. אני נכנסת לחצי עמוד הראשון פעם אחת, ולחצי העמוד הבא עוד פעמיים. ככה אני עושה לסירוגין עד שאני מסיימת את הסיבוב. העין הבאה חצי עמוד אחד, והעין הבאה אחריה שני חצי עמודים. זאת החוקיות בעצם. עוד פעם, עין אחת, ובעין שאחריה שני חצי עמודים, שוב עין אחת, ובעין שאחריה שני חצי עמודים. ושוב אני מגיעה למקום שיש לי את העין השטוחה, שרואים שהיא שטוחה, ואת העין לעלייה שהיא מין עין קטנה כזאת והיא עומדת. ועליהן אני מדלגת, נכנסת לחצי עמוד הראשון, לוי של החצי העמוד הראשון שעשיתי בתחילת הסיבוב, סוגרת בעין שטוחה. ושוב עין לעלייה לקבל גובה, נכנסת באותו המקום של העין לעלייה, עושה חצי עמוד אחד, בבא אחריו, רגע, אני אמשוך קצת חוט. פה הספירה קצת משתנה. כל סיבוב עד עכשיו עשינו אותו קצת שונה. כדי לקבל את השיפוע הזה, את ההגדלה. אז עשינו חצי עמוד אחד, שוב חצי עמוד אחד, ושני חצאי עמודים בעין הבאה. אני אחזור על זה עוד 3 פעמים. עין אחת, חצי עמוד אחד, סליחה, עוד חצי עמוד, ושני חצאי עמודים
בעין הבאה. עכשיו אני עושה את הפעם השלישית של המחזור הזה. עין אחת, שוב עין, סליחה, אני אומרת עין, אבל זה חצי עמוד. חצי עמוד אחד, עוד חצי עמוד, ועוד שני חצי עמודים באותו המקום. ולפעם האחרונה של המחזור הזה, זה פעם רביעית, חצי עמוד, עוד חצי עמוד, ושני חצאי עמודים לתוך התח הבא. תח או עין זה אותו דבר. עין שטוחה, עין לעלייה, אנחנו לא מתייחסים אליהם, מדלגים עליהם, ומתחברת בעין שטוחה לוי של החצי העמוד הראשון שעשיתי בסיבוב. עין שטוחה, עין לעלייה. עכשיו בעצם הפסקתי להגדיל את הסיבובים שלי, ואני סורגת עכשיו חצי עמוד בכל חצי עמוד מהסיבוב הקודם במשך כמה סיבובים. שאני תכף אבדוק בהוראות ואני אגיד לכם כמה סיבובים, כי אני לא זוכרת בעל פה. פשוט חצי עמוד בכל חצי עמוד מהסיבוב הקודם. אני רוצה להגיע למקום הרגיש של העין השטוחה והעין לעלייה. זה מקום שבדרך כלל כולם, לא כולם, אבל הרבה נופלים בו, שעושים שם חצי עמוד נוסף, ואז מתווספות לנו המון המון עיניים, ואנחנו לא מבינות מה קורה. שוב, עין לעלייה, העין השטוחה, זאת אומרת שנותר לי עוד חצי עמוד אחד כדי לסיים את הסיבוב הזה, ואני מתחברת בעין שטוחה לחצי עמוד הראשון בסיבוב, ונעשה רגע הפסקה. אוקיי, חזרתי אליכם. עשינו את הסיבוב החמישי, שבעצם הסיבוב החמישי היה כשלא הגדלנו בכלל את את הסיבוב שלנו. אני עושה עכשיו עין לעלייה, ואני רוצה להגיד את מה שהיה חסר קודם, שמסיבוב 5 עד סיבוב 14 אנחנו לא מגדילים. אנחנו עושים חצי עמוד אחד בכל חצי עמוד מהסיבוב הקודם. ביחד, כשאנחנו בסוף ההגדלות שלנו, אנחנו צריכים להיות עם 16 חצאי עמודים. אז אני אעשה תכף איזושהי הפסקה קטנטונת, להסביר גם איך סופרים את החצאי העמודים שלנו. נחכה לסוף הסיבוב. הגעתי לסוף הסיבוב, אני רואה פה את העין השטוחה שהיא משותחת ואת העין לעלייה, ועכשיו אני רוצה לספור. אני סופרת 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 חצאי עמודים, זה אומר שלא טעיתי, ואני סוגרת בעין שטוחה. עכשיו אנחנו נעשה הפסקה קצרה כדי שאני אסרוג עד סיבוב מספר 14, ועד סיבוב מספר 14 בעצם שום דבר לא משתנה. ביי, להתראות. אוקיי, שבנו אליכם בסוף השורה ה-14. אני אסיים אותה, ואפילו נלמד איך סופרים שורות. מתזכרת עד שימאס לכם, עין שטוחה ועין לעלייה, אנחנו מדלגים עליהם ומדלגות, רגע, כן, וסוגרת בעין שטוחה
ועושה עין לעלייה. אני מותחת קצת כדי שלא ייפרם לי, כי אני רוצה ללמד איך אני סופרת את הסיבובים. אז ככה, זה הסיבוב הראשון. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14. פשוט מאוד. כל... רואים את זה, מאוד מאוד ברור. אז לא נוסיף בדיבורים. מה שאני עושה עכשיו, עשיתי את החלק הקדמי של הנעל, בעצם הרגל נכנסת ככה, ועכשיו אני רוצה להמשיך את, את הסוליה, לכאורה, של הנעל. אז רגע, קצת התבלבלתי, אוקיי. סיימנו עם עין לעלייה, ומעכשיו עד לעוד 8 שורות, אני מתחילה לעבוד בשורות. זה היה קצת משפט מסובך, אבל שוב, אני מתחילה עכשיו לעבוד בשורות, כל הזמן עבדנו בסיבוב, עכשיו אני עובדת בשורות. עין לעלייה, חצי עמוד באותו המקום, אני בעצם ממשיכה באותו כיוון. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. זה מה שאני רוצה שנסרוג עכשיו. סרגנו 12 חצאי עמודים, ועכשיו אני פשוט אלך ויסרוג שוב, הלוך וחזור, הלוך וחזור, הלוך וחזור. בינתיים 6 שורות. אז עשינו 1, עין לעלייה, אני הופכת את העבודה, כי אני רוצה לחזור. חצי עמוד באותו המקום של העין לעלייה. ו-12 חצאי עמודים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ו-12. זה כבר עומד, הוא לא במצב אופקי, אז אני לא נוגעת בו, כי גם פה נוטים להתבלבל. תמיד מתבלבלים מה הראשון ומה האחרון, ואז השורות יוצאות לא ישרות. אז יש לי עוד 1. ועוד 1. עוד וי שוכב שאותו אני צריכה לקחת. 11 זה ה-12. מה שלא אמרתי קודם, ואולי להגיד, כדאי להגיד את זה עכשיו, שכשסרקתי 12 חצאי עמודים, באמצע, במרכז, נשארו לי 4 עיניים משוחררות. 1, 2, 3, 4. זה עוד אינדיקציה שבאמת יש לכם 16 חצאי עמודים בסיבוב שסיימתם. עשיתי עין לעלייה, חצי עמוד באותו המקום, ואני ממשיכה 12 חצאי עמודים. כשאני חוזרת את השורה, יש לי פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. בואו נעשה הפסקה, אני אסיים את את השורות שלי ונתראה תכף. אוקיי, חזרנו אליכם בסוף שורה שישית. אני מסיימת ואני מגיעה לשתי שורות אחרונות של סריגת הנעל, כששתי השורות האחרונות אני אעשה שורות של צמצום. אני עושה עין לעלייה, הופכת את העבודה,
ונכנסת שלוש פעמים בחצאי עמודים. אחת, שתיים, שלוש. חצי עמוד בכל עין מהשורה הקודמת, ועכשיו אני עושה צמצום. איך אני עושה צמצום? נכנסת לעין הבאה, לוקחת חוט. נכנסת לעין הבאה אחריה, לוקחת חוט. יש לי שלוש לולאות על המסרגה, לוקחת חוט, מוציאה את כולן ביחד. בעצם משני תחים יצרתי תח אחד. נכנסת שוב, מוציאה חוט, נכנסת בבא אחריו, מוציאה חוט, לוקחת חוט, מוציאה את כל השלושה יחד, צמצמתי עוד, והצמצום האחרון, נכנסת, לוקחת חוט, נכנסת, לוקחת חוט, ומוציאה את כל שלוש הלולאות, ונשאר לי שלושה חצאי עמודים בודדים לסרוג, בכל עין, אחת, שתיים, שלוש. עושה עין לעלייה, הופכת את העבודה. אוקיי. חצי עמוד לעין הראשונה, חצי עמוד לעין השנייה, חצי עמוד לעין השלישית, ונעשה שני צמצומים. זה צמצום אחד, וצמצום אחרון, נכנסת לוקחת חוט, נכנסת לוקחת חוט, מושכת את כל הלולאות, ונשאר לנו שני חצאי עמודים, שזה בסדר. זהו. אוקיי, אנחנו נמצאים בסוף השורה השמינית, וכאן אני רוצה לחבר את שני הקצוות של השורה האחרונה, אחד לשני. הפעם אני לא עשיתי עין לעלייה. סיימתי את השורה, לא עשיתי עין לעלייה, ואני אכנס כאן, בעין הראשונה של השורה, לעשות סגירה, בעין שטוחה, ואני אעשה עין לעלייה, ואני אמשיך לעבוד מסביב. אחר כך אני אסגור את הפתח שנוצר, אבל עכשיו אני עובדת מסביב לפתח של הנעל. זה החור הראשון שאני אכנס. עכשיו, מאוד לא חייבים להיות מדויקים. בעיקרון צריך להיות לי פה שמונה חצאי עמודים. זה אחד, כמספר השורות שעשינו, שתיים. שלוש, אבל לא יקרה כלום אם יהיה אחד פחות או אחד יותר. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, ושמונה. והנה אני מגיעה לעיניים שעזבנו. עזבנו ארבע עיניים בהתחלה. כשעברנו לעשות את השורות, עזבנו באמצע ארבע עיניים. אז אחד, שתיים, שלוש וארבע. שנייה, קצת הסתבך לי החוט. ועכשיו, אם אני נכנסת נכון בכל המקומות, צריך להיות לי גם שמונה. אבל שוב, יכול להיות גם שיהיה לי טיפה יותר, וזה בסדר מבחינתי. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. שבע, שמונה, נראה לי שכדאי שנעשה פה עוד אחת, ואני עושה עין שטוחה לחצי עמוד הראשון שסרגתי. ועין לעלייה, ועושה את
הסיבוב הזה שוב. עכשיו אין לי כל כך בעיה בלאתר את ה... את המקומות שאני צריכה להיכנס אליהם, מעל לכל חצי עמוד של הסיבוב הקודם. אני כבר מסיימת את הסיבוב. שוב, עין שטוחה ועין לעלייה לא נחשבות. אני חותכת את החוט, משאירה מספיק. יש פה 30 סנטימטר לדעתי, וזה הרבה יותר ממה שצריך. אני מושכת את החוט. ומחזקת אותו. מחזקת אותו ומתחילה להעביר אותו בין התחים, ממש כאילו הייתה לי מחט, רק שאין לי מחט, ואני אשתמש במסרגה. אז אני אוריד אותו למטה, וגם פה זה די רנדומלי ודי לפי העין, איך שהדמיון והעין מדריכים אתכם. מוציאה ומכניסה את החוט כדי לתפור את הפתח הזה. ממש לא צריך הרבה תפרים, 2-3 זה מספיק. מוציאה ומכניסה והופכת וקצת מחזקת, מעבירה בין התחים, ודווקא אני אחפש את התחים שהם קצת חזקים ולא רופפים, כדי שהחוט, השארית של החוט תתפס לי יפה. אני אמצא כמה כאלה, למשל אלה נראים לי קצת חזקים. למי שיש מסרגה יותר קטנה, אז זה הרבה יותר קל לעשות את זה, אבל אפשר להסתדר גם עם המסרגה הזאת. מה זה בשבילנו כשיש קורונה? זהו, עכשיו אני, כדי שהחוט לא יברח לי, אני אעשה פה קשר קצת כפול כזה, שהוא יהיה עבה. לא חייבים, אפשר גם קשר רגיל. אני גוזרת במספריים ומותחת, והנה לנו נעליים. זהו, מה שנשאר לנו זה להוסיף פה את הגומי, שגם לא חייב, רק מי שצריך, מי שאולי זה קצת רופף עליו או עליה, אז אפשר להוסיף את הגומי כדי שהנעל לא תברח מהרגל. ואת השדרוג המדהים שלנו, שזה הפומפון המקסים. ואנחנו, מי שתסביר לכם את הכנת הפומפון והקשירה אחר כך לנעל, זה נועה החמודה שלנו. וזהו, יאללה, שיהיה ימים בריאים וטובים, ונתראה, ושיהיה לכם בהצלחה ותצלמו לנו.